סו, נו. או. שיט. מה זה? מה הוא? כן, עדסת. תום ניצח? כן. לטוב. שחק. שכחתי שאני ראשון. תום כבר מתחיל לפגוע. לא, גם אתה התחלת קצת, מה מה זה? תראה את החצים שלי, זה לא חצים. מה הוא מפסיד? הוא מביא תירוצים. במחצית מחליפים. סגור איפה? אני לא רוצה להעביר לך בראש. שיט. עכשיו ניצחתי. למה? הוא קרוב. תום ניצח. 3. כך. נו. חכה, לא רוצה להוביל אותך. 3-0. במחצית מחליפים, כן? כן? או. 3-1. מה הוא? מה נהיה? אני אגיד לך 3-1. או. בואנה, תום. לא, זה היה טוב בזכות מה שלימדת אותי. 4-1. לא, הנה. שלום, אני חושב שיש שלום עוד ממש שבוע. ממש שתוך יום-יומיים. בוא נתחיל, לפני הכל נחשוב נסראללה. השבוע נסראללה נראה קצת שקט, קצת מופנם, קצת מרגיש לו טוב בשתי ההופעות שלו. 5. מחליפים. הוא לא מפריע. מחצית, חבר'ה. יכולתי איך אתה מלקק אותו, אני? יכולתי להתבחן על זה שהחצים לא נפלאים לי. כי הוא המומחה בינתיים, הוא האלוף הנוכחי, הוא אמור... זה חי, הוא בטח. מה זה חצי בהם? תראה עם כאלה, תראה ארץ ישראל. ומשם סתם חיזבאללה ונסראללה וכל זה, והם בדיכאון מזה, והם גמורים. אנחנו יכולים להיות רגועים, גם גמור החיזבאללה. הם גמורים. צהל ראה את הנאום. כמעט בירוק. 6-5-2. דבר מאוד מוסרי, וזה נגע לליבו. אז הוא הוריד לו את הגג של הבית שייכנס הכי חמש. 6-2. מה, אבל אני מצלם את ההשפלה? לא, הוא יותר טוב ממך. מה זה? וכמובן, גל נפש. יודעים יותר טוב מכולם. לאהוד יערי יש הסבר בדיוק צחקנו עליו, אבל... איך אני מספיק ככה? עכשיו אתה בטח אומר לך איך אני מספיק לאפס או התקף דחורים זה הכל, זה פשוט בטוח דחורים, בטוח דחורים ולא סתם אומרים שנסראללה תחת אש נסראללה תחת אש, אבשלום קור 7-2. 7-2. או, רגע, הצהוב הזה לא, זה מפסיק אותו. תיגאל ותחזור בחזרה. 7-3. איפה היית? 7-3. כן. איפה היית? בהפצצה השלישית של הבוקר. איפה אתה? האם יכול להיות שיש לך שלפוחית רגיזה? אוקיי. רבותיי. או. נפצע במלחמה של הארץ עצמה. מתחמם. לא, אני רוצה צילום חוזר. קראו לה... כמה זה 8-5?
היה שינוי כיוון, הרמטכ"ל עכשיו הודיע שהוא לא מרוצה מהשמות, בכלל שוקלים בצה"ל לתת לו מבצעים מספרים, אתם רואים כתוב, ובקיצור חייבים למצוא שם, ומהר. רבותיי... לא, מה יש לקיר שלך? הוא מגניב. אני חשבתי או נופר, או מאי, או תכלת, או אולי משי. חורית. חמת פורמית כזאת. 9. יש לי שם למלחמה. כן, אם אתם מולי, רגע, שנייה, לא יש שם למלחמה, כן, יש לי שם למלחמה. הייתי קורא לה אורי. יופי, גם שיש לזה שם יפה. כן. לא נחשב. אני יכול לעשות את השיר הזה. מלחמה לא הייתה לי. בדיוק. אורי אקרא לה. אורי אקרא לה. בואו נצח לזה. אני יושב באמצע. היום אני החלטתי במקום לקרוא לכם בשמות, לקרוא לכם במספרים. אוקיי. אז 3, תפקידי להציג שם לאבו 4. 5. בואו נרגיע את העניינים פה. ונוכל לספר בדיחה אפס. 9-7 בכלל. אני לא רציתי. וואו. איפה האדום, אה? אתה רוצה שאני אחבק אותך כמו שחיבקתי את כל הצפון? כן, אני מחבקת מפה את כל הצפון. לא! לא רק את האנשים בצפון, גם בתל אביב ונהריה, מי שרוצה לבוא להתחבק. טוב, אבל תשמעו, תום ניצח.